שימו לב, אני מתחיל לתפוס את הקורדינציה. קצת קורדינציה. להיות קשובים. ימין, אף בטן, אף שמאל, גב בטן. ימין, גב, אף. גב, אף. גב, אף. שמאל, אף. גב. להיות קשובים. חבר'ה, מי שיזכה תגיע לכרית פורה, מי שיזכה אני רוצה לראות אותו שובר את הכרית מעיף לתוך פרקה בצעדים אחורה הוא מכוון שיוצא להם לרצוח אין סיכוי שזה לא אתה אהוב והוא מנצח ורק אני! רק אני מנצח! חמד! חמד! בטן אפ גב! בטן אפ גב! איך האימון? בטן אפ גב! איך האימון עד עכשיו? טובה. איך האימון עד עכשיו? תגובה לך אימון עד עכשיו? מצוין. חזק מאוד. איך האימון? טוב. איך האימון ריין? ריין גיר. איך האימון מיכאל? איך האימון עד עכשיו? מדהים. עצימות גבוהה, תרגילים מעולים, תחבקים הכל, עובדים בדופק גבוה, מחכים לאתגר בה. איך האימון עד עכשיו? קשה מאוד, קשוח, אבל מעניין, מחדש, וואלה, כיף מאוד. ניב, איך האימון עד עכשיו? כיף. אנחנו צריכים לשלב את כל האלמנטים, כוח אירובי, ספרינטים, זה שונה. אתה בא מעולם השחייה, זה דומה? לא, זה לא דומה, אני חושב שהשחייה הביאה לי בעיקר בראש. פה זה שונה לגמרי. איך קוראים לך? דביר. דביר, מאיפה אתה? כרמיאל. איך האימון עד עכשיו? מטורף, אימון עם דופק מאוד גבוה. זה מה שחשוב, כי בסופו של דבר בצבא, אני מפגש עם מחבל, נהיה בדופק מאוד גבוה, וככה אני צריך לפעול בסוף. גיא, איך האימון עד עכשיו? היה אימון מטורף, קצב גבוה, סיטואציות שונות שלא נתקלנו בהן בהרבה אימונים, וחזק מאוד היום. ראה לך אימון עד עכשיו? קשוח, מאתגר וטוב בקרוב.